מה שמך? אשרף. ואתה כאן בשוק ברהט? כן. תספר לנו על החנות שלך. יש לנו פה חנות תבלינים, אנחנו מוכרים פה תבלינים, פיצוחים, כל מיני סוגים של קפה. חנות אותנטית שעונה לכל הדרישות של המגזר פה. יש את הלימון הפרסי. כל מי שבא, אנחנו... ברוך הבא. ברוך הבא. תודה, אשרף. תודה. תודה. אבן זה לבנה מיובשת, אבן יוגורט. טרי קטוש, שמן זית טוב, ביקורת, ולהשאיר את זה